הקיץ בפתח, מתחיל להיות חם, וכל מי שרוצה לבשל בקפשוקה, בחלק האחורי של האוטו, סובל מהשמש, יש פה את הפתרון שלי לצלון אחורי, פשוט, קל, זול, ואני אראה לכם בדיוק עכשיו איך בניתי אותו. אז הבסיס זה פרופיל אלומיניום 20x60 מלבני. הצלון זה פשוט וילון ציר של איקאה. מוטות הצד שלו פרופילי אלומיניום 20x20 שמחוברים פה עם זווית ובורג שבעצם מהווה ציר הקיפול שלהם. צד שני זה נראה ככה, מאוד פשוט, מאוד יציב, מאוד חזק, נותן צל על החלק האחורי, וגם מבחינת הקיפול, אני אנסה לקפל את זה ביד אחת, אני מאמין שיצליח. הווילון נכנס פנימה, המוטות מתקפלים אחד על השני, הווילון הולך לפה, יש לנו פה את הטפס הזה שבעצם מקבע את הכל ביחד, סוגרים את הכל, וסילון אחורי בעלות של פחות מ-200 שקל, ספק לכם צל לחלק האחורי של האוטו. טיולים בכיף.